שמי ענבל ישראלי. שמי ריטה לייב. אנחנו רוצות להזמין אתכם לסדנה של יום שלם, לריטריט יומי. שבו אתם תוכלו לגלות את עצמכם מחדש. בעצם אנחנו רוצות לעזור לכם, להציע לכם אפשרות לעבור מסע, תהליך עמוק עמוק של שחרור כל הרגשות וכל הפחדים וכל הכעסים שאנחנו סוחבים איתנו. אני והחברה שלי בנינו בזמן מלחמה, בזמן מאוד קשה לכולנו, מאוד מאתגר מכולנו, משהו שמשחרר אותנו מהפחדים, מהחרדות, מהמחשבות, מה יהיה ולמה. קרה לכם שהרגשתם שאתם לא יכולים לנשום, שהגוף כולו מקובץ? זה קורה לא פעם כשאנחנו מפוחדים, או כשאנחנו כועסים, עצבניים, נעלבים. עכשיו, התקופה הזאת ספציפית, ככה שאנחנו כאומה עוברים אותה, היא תקופה שרק מאיצה את התחושות האלה. ובריטריט הזה שבנינו בסדנה הזאת, שהיא באמת יום שלם, שהוא מורכב מכל כך הרבה תהליכים, בנינו לכם תהליך הדרגתי, מסע, שיקח אתכם שלב אחרי שלב, דרך תהליך של ביטוי ותנועה. בעצם זה מרחב מאפשר, שבו אנחנו נותנים לגוף לדבר. אנחנו מורידים את כל השיפוטיות. עצם התנועה מאפשרת לנו להתמודד עם כל המקומות שבהם אנחנו ביומיום שופטים את עצמנו. איך אנחנו נראים, איך אנחנו מדברים. אנחנו מאפשרים לגוף לדבר את הרגשות שלו. אחרי זה יהיה לנו תהליך של פריקת כל הרגשות על כרית. ממש נעשה סוג של ניקוז רגשי. כמו שמנקים איזה מוגלה מהגוף, ככה אנחנו נאפשר לגוף פשוט להוציא. אנחנו נעבור עוד תהליך מאוד מאוד עמוק, שנקרא ריברסינג. ריברסינג זה תהליך של לידה מחדש בעצם, רגשית, אנרגטית, תודעתית, באמצעות נשימה. אני בעצמי עברתי את התהליך אצל החברה המדהימה שלי. זה דבר הכי מדהים שקרה לי. זה משחרר ומנקה את כל מה שיש בתוכך. מרבית התהליכים שאתם תעברו הם תהליכים שהם עוקפי שכל. הם עוקפים את מנגנוני ההגנה של הגוף באמצעות החוויה החושית. המרחב הוא מוגן, הוא מקבל, הוא אוהב, תומך ומאוד מאוד בטוח. אנחנו כמו אמהות, נחבק אתכם וניתן את כל אהבתנו כדי שתשחרר ותצאו לחיים חדשים. אז מי שרוצה לחיות חיים הרבה יותר משוחררים, בביטוי וליטוש וגילוי של האור והיעלום הפנימי שבו, מוזמן באהבה לעבור איתנו תהליך, מבטיחים ניסים ונפלאות, אמן וכך קורה. אנחנו מחכות לכם, תירשמו.